זה ביקור היסטורי, פעם ראשונה שראש הממשלה בישראל מבקר בברזיל. אנחנו קורטים כאן ברית גדולה עם מעצמת ענק של קרוב לרבע מיליארד בני אדם, שפותחת דף חדש איתנו לשיתוף פעולה שיעזור לאזרחים של שתי המדינות שלנו בתעסוקה, בכלכלה, בטכנולוגיה, בביטחון ובמעמד הבינלאומי של ישראל. אני חושב שזה ביטוי נוסף לכך שישראל היא כוח עולמי עולה. כוח עולמי עולה. אבל היום הזה הוא גם יום של עצב, כי אנחנו נפרדים מאחד מגדולי הסופרים שלנו, עמוס עוז, ואנחנו תמיד נזכור את תרומתו לספרות העברית וללשון העברית. יהי זכרו ברוך.